שלום חברים, כאן ניר דוד, סמנכ"ל פיתוח בחברת אלפא-טק. אני גאה להציג בפניכם את מכשיר הלייזר המתקדם ביותר בעולם שמיוצר כאן בישראל, אלפא אסתטיק לייזר. בואו נעבור ונראה מה כל כך מיוחד במכשיר הזה. זהו מכשיר האלפא לייזר, הוא מיוצר כאן בישראל תחת התקנים המחמירים ביותר בעולם. הוא עובד על 3 אורכי גל, הוא מתאים לכל גווני האור וגם לכל סוגי השיער. מכשיר האלפא לייזר מגיע עם 2 ידיות קרח בעוצמה של 2400 ואט. ידית ראשונה מגיעה בגודל ספוט של 28 מילימטר לטיפול בכל הגוף. ידית שנייה מגיעה בגודל ספוט של 12 מילימטר לטיפול בפנים. בואו אני אציג בפניכם איך המערכת החכמה של המכשיר עובדת. קודם כל אנחנו בוחרים בשפה הרצויה. עכשיו ניתן לבחור האם אנחנו רוצים את הידית הימנית או השמאלית. כאן ניתן לבחור האם זה גבר או אישה. נבחר עכשיו בבית השחי. כאן אנחנו בוחרים את הגוון הרצוי ולוחצים על התחל. זה נותן לנו בצורה אוטומטית את הפרמטרים לחסוך זמן בטיפול. לפרטים נוספים, תנו לאחד המומחים שלנו. תודה, אלפא-טק, נתראה בהדרכה.